אבל אני לא יודע, גם הם לא יודעים! מוצי, עכשיו הוא רוצה לשלוח לך, תוציא לו 16! תקשיב, תקשיב, אני צריך לאכול את החבר, למה? לא יישאר לך, יש לך עוד ניצוח פה את החוגיות. אחלה מוסה, מי קיבלתי? בואי למפעל, שלח לי אחלה מוסה אחד! ולעצור, ולא לקחת פלוס! את שתיהם? אז תחליטו מה שאתם רוצים, רגע.